טוב, יום טוב, בשורות טובות. בקשתי לספר את הסיפור שהיה לי לפני 50 שנה, פחות שבוע. במלחמת יום כיפור, אני פעם ראשונה יצאתי לקראת השבוע השני של חשוון. היה הפסקת אש כזו וכולי, יצאתי הביתה. בדרך עברתי עם איזו שאלה הלכתית אצל מורי ורבי, רב שמעון זלמן אורבך, זכר צדיק לברכה. אבל זה לא קשור לענייננו. אבל לא יכלתי לנסוע הביתה, היה מאוחר בלילה, כבר אחד, לא יכלתי לנסוע הביתה, והייתי מוכרח לפרוק את המוקה הנוראית שהייתה בי, והלכתי לרב צודה, היה מאוחר מאוד בלילה, אני לא זוכר את השעה המדויקת, אבל אחרי אחד, דפקתי בדלת, עד שכנראה הערתי אותו, הוא בא לחלון, היה לו בדלת כזה, קרטון וחתיכת נייר עם חור כזה שבו הוא משתכל, רואה מבחוץ, הוא ראה אותי, פתח את הדלת רבע או שליש, ואומר לי, תני את המסמך. אני הייתי בגדים מלוכלכים, מלוכלך, מתונף, מיום כיפור ועד אז, יותר מחודש, אולי התקלחתי פעם אחת, חצתי בכנרת למען הדיוק, בגדים אולי החלפתי פעם אחת, אז חשבתי שהוא לא מכיר אותי, לא מזהה, אז גם אמצע הלילה, הערתי אותו, אז אמרתי לו, הרב, עכשיו אתה מחכה לאיזה קצין, שיביא לו איזה מסמך או משהו, אמרתי לו, הרב, אני יהושע בן מאיר, מהישיבה, אני רוצה לדבר, כן, תן לי את המסמך, ואני לא מבין על מה הוא מדבר, בינתיים פתח את הדלת, אני לא זוכר כמה זמן זה לקח, זה נראה לי עכשיו הרבה זמן, אני אומר שהיה שניות, חצי דקה, תקף אותי ביד, משך אותי לחדר, ככה הכניס אותי לחדר, התיישב במקומו, הוספתי בספסל לימינו, והוא אומר לי, טוב, תן לי את המסמך. אני עוד פעם אומר לו, הרב, אני יהושע בן מאיר מהישיבה, אני, כן, תן לי את המסמך, תן לי את הנייר. אני לא מבין מה הוא מדבר, אז אני אומר לו, הרב, איזה מסמך, מה? אז הוא אומר לי, אתה, יש לך הסכם, יש לך חוזה עם הקדוש ברוך הוא, איך תהיה הגאולה, ואתה חושב שהוא לא פועל לפי ההסכם, אז תראה לי את ההסכם, ואני אגיד לך מי צודק. אני אומר לך, זה היה הפעם הראשונה שהתפרקתי, התחלתי לבכות, כמו שכל המעוקה שהייתה בי, התחלתי להוציא בבכי, והוא חז לי את היד, התחיל להוציא ספרים, ולמדנו ביחד שעה ארוכה, הוא אמר לי, שמה לא קראת, ואם קראת, כמה לא שנית, לא ככה למדנו בבית המדרש שלנו, אני לא זוכר את כל הדברים שלמדתי, אני זוכר את הדבר הראשון שהיה רבינו בחיי, בסוף פרשת שמות על הפסוק, מדוע הראות על העם הזה ומדוע ששלחתני, ועל זה רבינו בחיי מסביר שככה תהיה גם בגאולה עתידה וכדומה. יש פה שני דברים מדהימים, קודם, גם, כמובן שחודש אחרי המלחמה, גם רב צודה ידע את הבעיות שמעיקות בדור ובתלמידיו, אבל איך בתוך שניות, באמצע הלילה כשהערתי אותו, הוא קלט אותי, שתקרא אותי בעיניים בשניות, מהחור של המנעול, מהחור של הפיקבו הזה, וקלט אותי, קלט את הבעיה שלי בדיוק, ניתח אותה, והוא עוד רק התחיל לפתוח את הדלת, כבר הזריק לי לברידים את התחלה של התרופה, זה מה שהיה רב צודה, מחנך גדול עם קשר לכל תלמידיו שאי אפשר להאמין בזה. וכמובן עוד דבר גדול שאותו למדתי הרבה מאוד מהדברים האלה של רב צודה ולאורך הרבה שנים, ואני סיפרתי את הסיפור הזה, אני זוכר בהתנתקות, וסיפרתי את הסיפור הזה לתלמידים של ישיבה לצעירים אחרי הפיגוע הנורא שהיה באדר, בראש חודש אדר שמה, ופעמים רבות אחרות, ונתפש במקומות רבים, הוא נתפש ב... הוא היה אומר, הרב אלי בן דהן קיבל אותו ממני במדויק, לאחרונה הוצאתי מאמר במעיין, על מלחמת יום כיפור, בפגש ממני הרב יואל קטן לכתוב מאמר, היה קשה לי מאוד, כתבתי, ולצערי זה נהיה שוב פעם אקטואלי, ולא רק היסטוריה, ובו הבאתי גם את הסיפור הזה, שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם בחוכמתו, איך אני אומר, הוא לא מבקש ממני עצות, הוא לא צריך את העצות שלי, זה מאוד פגע באגו שלי, שהוא לא מבקש עצות ממני, אבל זה המציאות, הוא מנהל אותו בחוכמתו יתברך, ואנחנו לא יודעים
איך ולמה, לעולם לא יכולים להבין איך ולמה, רב צודה היה מקפיד מאוד, שאף אחד לא יגיד סיבות לשואה. אין, אף אחד לא יודע סיבות לדברים כאלה, למהלכים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא יכולים לדעת, אני שאלתי פעם את הרב עמיטל, איך הוא כאדם דתי בשואה, הוא היה אמנם בהונגריה, אבל בכל אופן, איך הוא הסתדר? הוא אמר לי, אני שמעתי את הקדוש ברוך הוא מדבר אליי יום יום, כל יום הוא דיבר איתי, אבל לא הבנתי מילה מה שהוא אומר. אבל שמעתי אותו מדבר אליי יום, הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. אנחנו לא מבינים מה הוא אומר, לא יודעים מה הוא אומר, גם היום, זה קשה מאוד. אבל צריכים לדעת שזה מה שהוא עושה מחוכמתו יתברך. וככה דרכו ללכת ולהביא לנו את הגאולה. ובהפטרה שלנו השבת, בעזרת השם, אנחנו נקרא את מה שהקדוש ברוך הוא מסביר, מה שאנחנו כן יכולים להבין. והוא אומר, ברגע קטון עזבתיך, וברחמים גדולים אקבצך. בשקף קצף הסתרתי פניי רגע ממך, ובחסד עולם ריחמתיך, אמר גואלך השם. אז אנחנו מחכים שיבוא הרגע, הרגע באפו, ונזכה באמת לראות את החסד של האלוקים, ואת הרחמים שלו, ואנחנו מאמינים ויודעים, שהכל נובע מהמהלך האלוקי של גאולת ישראל, שהולך ומתקדם ומתקרב, גם בעליות וגם בירידות, גם בקדימה וגם באחורה, רב צודה היה אומר תמיד, בסיבוכים ובעיות, ככה הוא מתקרב, ולמרות שאנחנו כבני אדם לא יכולים להבין את הדבר הזה, ממש לא יכולים להבין, אבל זה דרכו של הקודש ברוך הוא, ואם מותר לי אני אוסיף סיפור קטן, גם אותו כתבתי בחוברת שלי, שבמלחמת יום כיפור היינו ברמת הגולן בתחילת הלחימה עד אמצע חשוון, והיה שם בפרצה שנכנסו לתוך סוריה, הגיעו כוחות עיראקים וירדנים ולא עצרו את ההתקדמות של צהל, והיו שם טילים כאלה, גבעות קטנות, שעל הטילים המערביים, אנחנו היינו במדרון המערבי, ועל הטיל שמזרחה ממנו, הם היו במדרון המזרחי. ומי שאלה טנק למעלה, כמובן האויב ראה אותו והתחיל לראות, והוא ירה עליהם, וכך היה. אבל באמצע היה השיפול המזרחי של הטיל שלנו, השיפול המערבי של הטיל שלהם, והוודי שביניהם. ואמרו לי, ברמת האוגדה, אמר לי שיש שם טנקים שנשאו להתקדם ונפגעו, ויכול להיות שיש בפנים גופות. אז שאני אלך ואראה אם יש גופות, אמרת לו, איך אני מגיע, איך באמתי. אומר לי, תלך למחת חטיבה 205, זה היה לימים האלוף יוסי פלט, שהיה אלוף פיקוד צפון וכו', ותדבר איתו, הוא ייתן לך את המיקומים ואת הסיוע שאתה צריך, הבטחה וכל מה שקשור. כך היה, מסעתי, אמרו לי, הוא חונה בחפק שלו בתחנת הדלק בחן ארנבה, אז נסעתי לחן ארנבה לתחנת הדלק, באתי, ישבו שם הקבוצה של אנשים על המדרגה של הדלק, ואני אומר, איפה המחת? אני מחפש את המחת. אז אמר שם איזה אחד שהיה נראה כמו ילד גדנאי מתנדב, יש לו בייבי פייס ליוסי פלט. אני המחת. אמרתי לו כן, ואני המפקד האוגדה, אבל אין לי זמן, איפה אני מוצא את המחת? אז אחד שם היו הדובונים האמריקאים, האמריקאים הולכים לדרגות בכובע, אז אין להם דרגות על הכתפות, אין להם כתפות. אז הוא הוריד את הדובון, שהריד אותו, שאני אראה שהוא סגן אלוף, אמר, הוא באמת המחת, אני הקצין חימוש שלו. אז הוא קם, ניגש אליי, הוא אומר לי, אתה הרב של האוגדה? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, אתה באת לי להגיד לי שהסורים לא ירדו מבית המכס העליון בגלל האלוקים שלך? אז לך קח את הג'יפ ושח חזרה. הם לא ירדו כי החיילים שלי נלחמו כמו הריות ועצרו אותם. אמרתי לו, תגיד לי, אמר לי מפקד האוגדה שאתה אסטרטג גדול, זה נכון? הוא אומר לי, זה understatement. אמרתי לו, ואם הייתי שואל אותך לפני שבועיים, אם הסורים יתקפו ברמת הגולן, לאן הם יגידו, מה היית אומר לי? הוא אומר, למה לפני שבועיים? בשבת בבוקר, יום כיפור היה בשבת, היה קבוצת פקודות ברמלה, האוגדה שהייתה לנו בפיקוד מרכז, הייתה קבוצת פקודות ברמלה, מפקד האוגדה, ואני אמרתי שהם לא יעברו את הקו הכחול. אמרתי, קו הכחול זה היה קו המוצבים ברמת הגולן. אמרתי לו, אז מה קרה? אני מבין, חטיבה 188 וחטיבה 7 לא נלחמו טוב. הוא אומר, מה אתה מדבר? אתה לא רואה מה נשאר מהם? קראו אותם לגזרים. אמרתי, נו, אז אתה רואה שיש אלוקים?
אז הוא נרעש מאוד, הוא אדם מאוד רגיש. אמר לי, הרב, האלוקים הזה שלך, בצד של מי הוא? בצד שלנו, בצד שלכם. אז אמרתי לו, אני אגיד לך. כתוב ביהושע, שיהושע, כשהוא חונה על החור, על העי, הוא רואה מלאך אלוקים וחרבו שלופה בידו. הוא אומר לו למלאך הזה, תגיד לי, מה, אתה מלאך קוקו, הכנפיים לבנות, הכל, מה, אתה מכוון אליי נשק כאילו אתה נגדי, מכוון נשק אל מישהו זה תמיד סימן של עוינות, בפרשת השבוע הרמב"ן מסביר שהקשת הוא סימן לברית, בגלל שהיתר הוא למטה למעלה, כאילו המכוון את הנשק אל עצמו, זה סימן לשלום ולא לעוינות, מה אתה מכוון אליי נשק, עלינו אתה ולצרינו? הוא אומר לו, מלאך השם, אני שר צבא השם אנוכי, אני נתון. עכשיו, אם אתם צבא השם, אני לכם, ואם לא, חלילה, אני לצריכם. אתה באתי, אומרים חזל, אמש ביטלתם תמיד שבין 40, והלילה ביטלתם תורה. אז אתם לא כל כך צבא השם, לכן אני מכוון אליך את הנשק. אז אמרתי לו, האלוקים הזה שלי הוא לא בכיס לקטן שלך ושל אף אחד. מזה צמחה חברות גדולה בינינו, אדם מאוד רגיש, מאוד אוהב ישראל, מאוד מסירות נפש על עם ישראל ועל ארץ ישראל, ובאמת צמחה ידידות גדולה, מוכרח להגיד לזכותו שירד איתי לילה לילה לעזור לסחוב גבולות, מחט, הוא מטנק לטנק זחל איתי כל לילה, במשך כל הזמן שעברנו את כל הטנקים שהיו שם, כי באמת אדם רגיש להפליא, כתבתי עוד הזה בחוברת, שבמעיין, מאמר שהוצאתי במעיין, אבל זה אני אומר, אנחנו לא מבינים את המלאכים של הקדוש ברוך הוא, זה פשט ברמב"ם במורה נבוכים, לא יראני האדם וחי, פניי לא יראו, מה התוכנית של הקדוש ברוך הוא, אפילו משה רבינו לא יכול להבין, חסרי ומעט מאלוקים, לפעמים אדם גדול כמו משה רבינו, יכול אחר כך, אחר מייסה, יכול להבין, אחורה יראו, אבל גם זה לא כל אחד ולא כל אחד מאיתנו. אז אנחנו בני אמונה ומעלי אמונה שהקדוש ברוך הוא מוליך את הדברים בחוכמתו יתברך לטוב ולגאולת ישראל, ונזכה באמת שברחמים רבים מקבצך ולבשורות טובות וישועות, וכן נקמות השם, כן נמות הופיע וילך ברשות חיילינו ויביא להם ניצחון, ונזכה כולנו באמת לראות את הדברים האלה ואת ההחזרה שכבוד השם, כבוד שמיים וגם כבוד של עם ישראל.